אל תפעלו בלי עורך דין מומחה. נכון, זה עולה כסף, אבל כל עבודה שמישהו עושה עבורכם עולה כסף, וזה כסף שתשקיעו שיכול להחזיר את עצמו ולמעלה מכך. הגיעה אל האישה אשר עשתה הסכם גירושין עם בעלה לבד על פיסת נייר. היא הסכימה לקבל עבור שני ילדיה מזונות נמוכים מאוד, והיום היא לא מסוגלת לפרנס את ילדיה שנמצאים במשמורתה. הבעל לשעבר בקושי רואה את הילדים והיא מגדלת אותם לבד. היום היא אפילו לא יכולה להרשות לעצמה לשכור שירותי עורך דין, כי היא ויתרה על הכל, על חלק נכבד מהרכוש ועל מזונות סבירים עבור הילדים. לעומת זאת, הגיע אליי גבר אשר חתם על הסכם עם רעייתו, בו הוא התחייב לשלם מזונות גבוהים מאוד. היום הוא בורח מנושים, סיבך את הוריו ובקושי רואה את בנו. עורך דין היה דואג להבהיר לשניהם מהם זכויותיהם, והיה מנסח עבורם הסכם ראוי שלא היה מותיר אותם חסרי כל. גם הסכם צריך לנסח בעל מקצוע אשר מכיר ומבין את כל הזכויות של הלקוח ויודע כיצד לנסח חוזה אשר יגן על זכויות אלו. קחו עורך דין שהוא איש מקצוע, מומחה בתחום. כשאתם צריכים רופא לב, לא תפנו לגניקולוג. כשאתם זקוקים למומחה לדיני משפחה, אל תפנו לעורך דין מומחה בתחום אחר. מוכשר ומצליח ככל שיהיה, סביר להניח שהוא לא מכיר את כל החוקים ופסקי הדין בתחום, ושאין לו ניסיון בתחום זה. על כן, אפילו אם הוא ינסח עבורכם הסכם בלבד, סביר להניח כי הוא או היא לא יוכלו לשמור על זכויותיכם כראוי וכנדרש, משום שהם אינם יודעים את מה שעורכי הדין המומחים בתחום עוסקים בו על בסיס יומיומי. דוגמה נוספת, הגיע אליי לקוח אשר במשך 2 ניסה ללא הצלחה להגיע להסכם עם האישה ממנה הייתה לו ילדה, בנוגע למזונות, משמורת ורכוש. הם התקוטטו במשך 2. רק כשאני נכנסתי לתמונה, הצלחתי תוך חודשים ספורים להביא אותם לחתום על הסכם, כאשר האישה הייתה מיוצגת על ידי עורך דין אחר. עצה נוספת היא לקחת עורך דין לכל אחד מכם במסגרת משא ומתן להסכם. עורך דין, ויהיה האדם ההגון והאובייקטיבי ביותר, הוא אנושי. לכל אחד מאיתנו יש הטיה והעדפה כלפי מישהו או מישהי. עדיף שיהיה לכל אחד מכם עורך דין אשר ידאג לאינטרסים שלו וישמור על זכויותיו. אולי המשא ומתן ייקח עוד מעט זמן, אבל במחשבה לעתיד זהו המעשה הנכון. כל אחד מכם יהיה מיוצג על ידי מישהו או מישהי שיעשו את מירב המאמצים להגן עליכם ולדאוג לכם, כך שהעתיד יהיה כזה ששניכם תוכלו לחיות, להתקיים ולבנות את חייכם מחדש.